שעזר לי, ונגיד בתחרות עצמה, או בתחילת המשחק עצמו, אני ניסיתי לשמוע מוזיקה מרגיעה והכל זה לא עבד לי. אז אני הייתי מדמיין. מדמיין איך אני זורק את הכדור למעלה ואיך אני מניף, ואיך הסרט נכנס. אתה מדמיין דברים חיוביים, זה יקרה בסוף. שלחו אותי לתחרות הראשונה בגיל 12, זה היה אליפות אירופה. נכשלתי בתחרות הזאת בצורה כאילו מזעזעת. קטסטרופה? ממש. זה גם לך להמשיך? כן. באמת? כן. אתה רואה בביטחון עצמי, אז ישר רואה את הביטחון עצמי. כל החבר'ה שמסביבך, זה החלק המשחקים הכי טוב בעולם, את מה שהם עושים. זה היה לך כיף להיות חלק. אתה עולה לשחק לא כתוב, נועם גרשוני, ישראל. בדיוק, אין שמות, זה מקצג מדינות. גלים, נבחרות, זה אך ורק ככה זה. הקטע הזה זה מדהים. אני אבוא, אני כתבתי סיכון. כן, אתה איש אחד?